שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שבשיעור הקודם ראינו דוגמה איך אפשר למצוא הופכית, עכשיו ננסח את הכל בצורה פורמלית ונוכיח. אז בואו נצא לדרך. תחילה, כרגיל, תזכורת. A מטריצה ריבועית, מסדר n על ה, A נקראת הפיכה אם קיימת מטריצה B, כך ש-AB שווה BA שווה ל-I, B נקראת ההופכית של A, מסמנים אותה B שווה ל-A מינוס 1. הנה עוד כמה משפטים שראינו. אם A הפיכה אז יש רק הופכית אחת, ואם עבור A ריבועית קיימות שתי מטריצות, B ו-C, מאותו סדר, כך שמצד אחד A, B שווה ל-I, מצד שני CA שווה ל-I, אחת מצד ימין והשנייה מצד שמאל, אז B שווה ל-C, כלומר בסוף זו הייתה אותה מטריצה בדיוק. והנה עוד כמה טענות קצת יותר ישנות שנצטרך בשיעור הנוכחי. אם A היא מטריצה ריבועית כך ש-R A שווה ל-N, אז הצורה הקנונית של A היא I, מטריצת היחידה. זוכרים? הדרגה היא N, כשנדרג לקנונית לא יתאפסו שורות, יהיו לי N שורות, אין איברים מובילים, נהפוך אותם לאחדים, נאפס מעל, מה נקבל בסוף? את I. ועוד משפט, AB שווה ל-C, אז ABJ שווה CJ, כאשר BJ ו cj הן עמודות b ו-c בהתאמה, כלומר לוקחים את המטריצה a, כופלים בעמודה j של b, מקבלים את העמודה j של התוצאה. ותזכורת אחרונה, a מטריצה מסדר m על n, על המערכת a x שווה ל-b, יש פתרון לכל b ב-fm, שימו לב, יש פתרון, יחיד או אינסוף, אבל יש פתרון, אם ורק אם. הדרגה של a,b שווה לדרגה של a שווה ל-m. אבל אם בנוסף המטריצה היא ריבועית, מה יקרה? אם המטריצה היא ריבועית n על n, אנחנו נקבל RAB שווה ל-r,a שווה ל-n. מספר הנעלמים יהיה שווה גם למספר המשוואות אחרי הדירוג, והמטריצה היא ריבועית, ולכן נקבל שהפתרון שקיים הוא יחיד. במילים אחרות, אם המטריצה הריבועית ודרגנו, ולא התאפסה אף שורה, בסוף יהיה פתרון, והוא יחיד לכל b. זה דברים מפרק 3, נצטרך את זה הפעם. ראינו את הדברים האלה בדוגמה בשיעור הקודם. והנה המשפט הראשון שאנחנו מוכיחים. a מטריצה ריבועית מסדר n על n, עם איברים בשדה f, אזי a הפיכה, אם ורק אם T הפיכה, ובמקרה זה מתקיים, A הפיכה, A, T הפיכה, מי זאת ההופכית של A, T? הנה, ההופכית של A, T היא A מינוס 1T. מה כתוב כאן? כתוב ש-A הפיכה אם ורק אם המשוכלפת שלה גם היא הפיכה, ואז, מה מקבלים במקרה הזה? שההופכית של המשוכלפת היא שחלוף ההופכית. ההופכית של המשוכלפת היא שחלוף ההופכית. לא צריך לחשב חדש, פשוט משחלפים את מה שכבר עשינו. בואו נוכיח את המשפט, ושימו לב שזה משפט אם ורק אם, לכן יש לנו שני כיוונים להוכיח. בכיוון הראשון, נתון ש-a הפיכה, ואנחנו רוצים להוכיח ש a T הפיכה. אז מה אני יודעת? a הפיכה, מה זה אומר מבחינתי? ההגדרה אומרת, יש מטריצה כזו, a מינוס 1. ומה עושה a מינוס 1? כשאני כופל את a כפול a מינוס 1, או a מינוס 1 כפול a, מה אני אקבל? את i. זו ההגדרה של הופכית. בואו נשחלף את שני האגפים. למה אני רוצה לשחלף? ברור, כי אני רוצה לדון במטריצה a t. אם אני אשחלף את שני האגפים, יהיה לי a t. מה אני אקבל? a כפול a מינוס 1, שחלפנו. a מינוס 1 כפול a, שחלפנו. גם את i נשכלף, רק ש-it, אני כבר יודעת, זה שווה ל-i. עכשיו, בואו נשתמש בחוקי שחלוף כדי לפתוח סוגריים פה בשני האגפים. מה אנחנו מקבלים? a-1t מינוס כפול a-t, הנה. כאן, a-t כפול a-1t, מינוס a-t כפול a-1t, מינוס וכמובן זה שווה ל-i. רגע, תסתכלו מה כתוב כאן. יש כאן איזושהי מטריצה מצד שמאל שכופלת T, ויש לי את אותה מטריצה בדיוק מצד ימין שכופלת את t, את a,t סליחה, והתוצאה היא i. מה זה אומר? ברור, זה אומר לפי ההגדרה שהמטריצה b, שהיא a מינוס 1t, שכופלת מימין ומשמאל נותנת את i, היא המטריצה ההופכית של a,t, ולכן a,t כפול ה-b הזו שווה ל-b כפול a,t שווה ל-i. שזה a-1t, זו המטריצה, שאם כופלים את a,t משמאל ומימין, מקבלים את i. ולכן, לפי ההגדרה, a,t הפיכה, ומי היא ההופכית שלה? אותה מטריצה b. ההופכית שלה, כלומר a,t במינוס 1, היא המטריצה b. מי זאת המטריצה b אבל? זה a-1t, a-1t. במילים אחרות, איזה נוסחה קיבלנו? ש- a t במינוס 1 שווה ל- a מינוס 1 t. מותר להחליף בין המינוס 1 לבין השחלוף. עוברים לכיוון שני, נתון ש- a t הפיכה. אני רוצה להוכיח ש- a המקורית הפיכה. רגע, a t הפיכה, מה הרגע הוכחנו? שאם a t הפיכה, המשוחלפת שלה גם היא הפיכה. במילים אחרות, a,t שחלוף הפיכה, אבל a,t,t זה a. אז אם a,t הפיכה, המשוחלפת שלה, שזה a, גם היא הפיכה. זהו, סיימנו להוכיח. הכיוון השני היה ממש מהיר. בואו נראה דוגמה. נסתכל על המטריצה a הזאת. המטריצה 1, 2, 1, 2, 2. לא הפיכה. איך אני יודעת שהיא לא הפיכה? זה ממש פשוט. בואו ננסה למצוא. A כפול B שווה I. אני מחפשת כרגע הופכי מצד ימין בלבד. מה אנחנו מקבלים? נכפול את שתי המטריצות האלה, הנה מה יוצא. A ועוד שני C, B ועוד שני D, A ועוד שני C, B ועוד שני D שווה 1, 0, 0, 1. אבל שימו לב, הנה A ועוד שני C שווה ל-1, ומתחת כתוב ש-A ועוד שני C שווה ל-0. לא יכול להיות, קיבלנו סתירה. מה זה אומר? שאם ננסה לפתור את המשוואות האלה, לא נצליח. ולכן המטריצה 1, 2, 1, 2 לא תהיה הפיכה. לא נוכל למצוא b כך ש ab שווה ל-i. אז אין טעם לחפש c כך ש-ca שווה ל-i. לכן גם AT לא הפיכה. עכשיו הגענו למשפט השני. מה אומר המשפט? a מטריצה ריבועית מסדר n על n עם איברים בשדה f. אזי A הפיכה אם ורק אם הדרגה של A שווה ל-N. עכשיו נוכל להוכיח את התנאי המרכזי והבסיסי שעוזר לנו לקבוע הפיכות של מטריצות. הפיכה אם ורק אם הדרגה היא N. אנחנו נוהגים לומר ש-A הפיכה אם ורק אם A מדרגה מלאה. מה זה אומר מדרגה מלאה? שימו לב, המטריצה היא N על N, מדרגה N. לכן כשאנחנו נדרג לא מתאפסות שורות. נשארות לי כל השורות שונות מ-0 אחרי הדירוג. לזה אנחנו קוראים דרגה מלאה, כי הכל מלא במספרים, אין לנו שורות אפסים אחרי הדירוג. טוב, בואו נוכיח, ושוב נשים לב, יש לי פה משפטים ורקים, אני צריכה להוכיח שני כיוונים. כיוון ראשון, נתון ש-a הפיכה, צריך להוכיח שהדרגה של a שווה ל-n. מהגדרת הפיכות קיימת מטריצה b כך ש-AB שווה ל-i. אני מחפשת הופכית רק מצד ימין. אבל אם אתם זוכרים אמרנו a b שווה i פירושו a כפול bj שווה ej bj עמודות b ej עמודות i. לוקחים את a. כופלים באיזושהי עמודה j של b, מקבלים את העמודה ej של המטריצה i. זה המשמעות של a,b שווה ל-i. במילים אחרות, כתוב כאן שלמערכת a,x שווה e,j, יש פתרון b,j לכל j, כי אם אני כותבת a כפול x שווה e,j, אני יכולה להציב b,j במקום x,j ולקבל e,j. מה זה אומר? bj פותר את המערכת a כפול x שווה ej. רגע, אבל אנחנו יודעים שההפכית היא יחידה. במילים אחרות, הפתרון bj הוא יחיד. למערכת AX שווה ej יש פתרון יחיד לכל ej. רגע. מתי יש פתרון יחיד, זוכרים? פתרון יחיד יהיה כש-r, a עם EJ שווה ל-r, a שווה ל-n. במילים אחרות, r, a שווה n, קיבלנו שהדרגה a היא n, ועל בסיס מה הצלחנו להגיד את זה? על בסיס זה שההופכית יחידה, יש רק הופכית אחת. לכן אם הצלחתי לפתור a, b שווה EJ, יש לזה רק פתרון אחד, זה מחייב שהדרגה של a, e, j שווה דרגה של a שווה ל-n, כלומר הדרגה של a בפרט היא n, כמו שרצינו להוכיח. עכשיו, כיוון שני. a מטריצה n על n כמובן, a הפיכה אם ורק אם r, a שווה ל-n, נשאר לנו להוכיח, r, a שווה ל-n גורר ש-a הפיכה. הנה הדרגה n, ואנחנו נוכיח ש-a הפיכה. a מטריצה ריבועית, הדרגה n, לכן, לפי התזכורת שלנו, למערכת a כפול x שווה ל-ej, יש פתרון יחיד לכל ej. המטריצה ריבועית מדרגה n, זה אומר שלא משנה איזה איבר נרצה לפתור, a x שווה ej, לא משנה איזה b נבחר פה, בא לי לבחור ej, תמיד יהיה פתרון, יחיד, כי המטריצה היא ריבועית. כאשר מי הם מ-J האלה? כמובן, עמודות המטריצה I. עכשיו, נסמן את הפתרון היחיד הזה, ב-J. כלומר, כל J שאני אקח כאן, למערכת AXJ יש שווה, סליחה, A כפול X שווה EJ, יש פתרון יחיד, נסמן אותו, ב-J. מה זה אומר? שאם אני אציב פה bj אני אקבל ej, a כפול bj שווה ej. עכשיו אנחנו נבנה מטריצה b, שאלה יהיו העמודות שלה בהתאמה, b1 שפותרת a x שווה e1, עמודה ראשונה, b2 שפותרת a x שווה e2, עמודה שנייה וכן הלאה. ולפי התזכורת מה נקבל? A כפול עמודה ראשונה של b יהיה שווה לעמודה הראשונה של i, a כפול העמודה השנייה של b יהיה שווה לעמודה השנייה של i, וכן הלאה, ולכן a כפול b שווה i. אבל r, שווה ל ra שווה ל-n, מה זה אומר? זה אומר שמאותם שיקולים אני יכולה למצוא מטריצה כזו, b, גם עבור המטריצה a, A הפיכה, A, T הפיכה, גם ל-AT אני אמצא מטריצה כזאת שתקיים A,T כפול המטריצה הזו שווה ל-I. במילים אחרות, אני יכולה למצוא מטריצה, נקרא לה C, כך ש-AT כפול C שווה ל-I, בדיוק אותו דבר, נפתור A,T כפול X שווה E,J, ניקח את הפתרונות, נקרא להם C,J, נבנה מטריצה C, והנה עשינו את אותו דבר. רגע. אז עכשיו בואו נשחלף כאן את שני הכיוונים, a,t,c נשחלף, it נשחלף נקבל i, בואו נפתח פה סוגריים ומה אנחנו מקבלים לפי תכונות שחלוף, c,t כפול a,t,t, זה c,t כפול a שווה ל-i, תראו מה קרה, מצאנו a כפול b שווה ל-i, ומצד שני מצאנו CT כפול A שווה ל-I, יש לי הופכים מצד ימין והופכים מצד שמאל. ולכן, לפי התזכורת שראינו, אם יש לי מטריצה אחת מימין ומטריצה אחת משמאל, זה אומר שהמטריצה שלי הפיכה, ולא רק שהיא הפיכה, אלא שהימני והשמאלי הם אותו דבר, כלומר, CT שווה ל-B. ואז מה קיבלנו? CT כפול A שווה ל-B כפול... כפול A שווה ל-I. זהו, יש לי AB שווה ל i, יש לי BA שווה ל i, ולכן a הפיכה. קיבלנו ש-a מטריצה הפיכה לפי הגדרת ההופכית. וסיימנו להוכיח את המשפט, היה טיפה ארוך. בואו נראה דוגמה לסיום. שיעור קודם ראינו בדוגמה שלנו. ש-a ששווה ל-1, 2, 3, 4, היא הפיכה שיש לה b שמקיימת a כפול b שווה ל-i, כבר ראינו את זה, אפילו מצאנו מי זאת המטריצה b, זוכרים? גילינו שהמטריצה b היא מינוס 2, 1, שלושה חצאים, מינוס חצי. ו-b שווה ל-a מינוס 1, כי אם אני לוקחת את a וכופלת מצד ימין, לוקחת את a וכופלת מצד שמאל, אני מקבלת את i. a, b שווה b, a שווה ל-i, זה אומר שהמטריצה b הזאת היא ההופכית של a, ומסמנים אותה a מינוס 1. אפשר גם לראות את מה שהרגע הוכחנו. ברור ש-a הפיכה היא מדרגה 2, היא מדרגה מלאה, 2 על 2 מדרגה 2, זה בדיוק מה שהמשפט אומר. עכשיו אני כבר יודעת לקבוע ש-a הפיכה ללא צורך במציאת המטריצה b. כבר מצאתי את b, אבל אני כבר יודעת שהיא הפיכה לפי המשפט. דרגה מלאה, ואיך אני יודעת שהדרגה היא שתיים? נכון, השורות לא פרופורציונליות, לא תתאפס שורה בדירוג. טוב, מה עוד אני יודעת, לפי המשפט הראשון שראינו? שהמטריצה A,T, שזה 1, 2, 3, 4 משוחלף, כלומר 1, 2 בעמודה, 3, 4 בעמודה, גם המטריצה הזאת הפיכה. ומי זאת ההופכית שלה? אהה. אנחנו לא צריכים לחשב מחדש, כי הנוסחה אמרה לנו ש- at במינוס 1, במקום לחשב את ההופכית של 1, 3, 2, 4, בואו ניקח פשוט, נשנה את הסדר, ניקח את ה- a מינוס 1 שכבר חישבנו, ואותה נשחלף. כלומר, אני אקח את המטריצה שכבר חישבתי, ואני אשחלף, ומה אני אקבל? מינוס 1, שלושה חצאים, 1 מינוס חצי. זהו, מצאתי את ההופכית. של A,T מבלי לחשב אותה מחדש. זהו חברים, סיימנו להפעם, נפגש בשיעור הבא ונראה עוד משפט שקשור להפיכות מטריצות. תודה רבה לכם.